צהריים טובים, תודה רבה לכל מי שחזר, אני מקווה שנהנתם מארוחת הצהריים. אני רוצה להציג עכשיו את פרופסור יוסי קלר, חבר סגל בפקולטה להנדסה בבר אילן, ראש קבוצת ניתוח הנתונים וחבר בקבוצות עבודה אירופאיות בנושא ביומטריה. יוסי ידבר ויספר לנו על פרויקט שחשוב לכולנו ויכול להפריע מאוד לכמה מנשות החברה הגבוהה, איך לשערך גיל מתמונות פנים. אני רוצה להודות לכולם שבאו, שלום. לא יצא להיות בבוקר כי אני מלמד היום, אז אני שמח שהגעתי עכשיו. זו עבודה שלי ושל סטודנט שלי שעשה הכל למעשה, סגי מור. ומה שאנחנו נרצה להראות זה איזשהו דבר שאני חושב שזה אחד הדברים שמאפיינים היום את המחקר בקומפיוטר ויז'ן ובלמידה, זה שהרבה פעולות שלנו כבני אדם הן קלות מאוד לעשייה, אנחנו מצליחים היום לחכות אותם, לחכות בקוף, על ידי מערכות מחשב. כלומר, דברים שבעבר היו לא טריוויאליים בכלל, אבל ברור לנו אינטואיטיבית שהם ניתנים לעשייה, כנראה באיזושהי צורה, אנחנו מצליחים לעשות. עכשיו, כמובן, זה לא ייחודי לנו, גם אחרים עושים את זה בעולם. אז אנחנו נתחיל עכשיו עם הבעיה הראשונה שמעניינת. התרגיל שרציתי להראות הוא שאם הייתי מבקש מכם לשערך את הגילאים של האנשים, עכשיו התרגיל לא יעבוד, כי השקף בלי הגילאים שלא מופיע. אז הייתי אומר לכם, בואו, תגידו, בן כמה איש הזה? אז אני מגלה בהרצאות שלי שרוב אנשים פחות או יותר יודעים ליפול על ה-40 פלוס, וכל האחרים, נגיד הבחור הנחמד הזה, הוא בן 19 וגילאים כאלה. מילה אחת לגבי התמונות שאנחנו עובדים איתם, זה סט של 50,000 תמונות, שזה תמונות של עצירים בקנטקי. בארצות הברית יש בעיה גדולה להשיג תמונות פנים, כי זה בעיה של פרייבסי, זה נושא שהוא די חופף לנושא שאנחנו מדברים עליו היום, והיה לנו לפני שנה בערך, היה לנו יום עיון דווקא על פרייבסי. אז הנושא של תמונות עצירים הוא פאבליק רקורד, לכן ניתן להשתמש בהם. לכן גם החבר'ה נראים כאלה, וזה החבר'ה יותר נעימים למראה, יש אחרים. ומה שאני גיליתי במוצאת השנים, כשאני מראה את זה לאנשים, שאת הגילאים האלה בדרך כלל אנשים יודעים לשערך לא רע, הבעיה מתחילה עם חבר'ה מגיל 45 ומעלה. הבחור הזה כבר לא בחור, יש כאלה שאומרים שהוא בן 70, יש כאלה שאומרים שהוא בן 60. כלומר, מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שלאנשים, לצופים אנושיים, שיכולת לא רעה בכלל לשערך גיל פלוס מינוס 2 עד 3 שנים. זה גם בא לידי ביטוי בכל מיני מחקרים שנעשו בנושא. כאשר הגיל עובר את אזור 45, מתחילה להיות בעיה. כלומר, אני גם כן הייתי נותן לו אולי 65 ולא 57, אבל אנחנו רואים שיש שוני. עכשיו, השוני הזה מתחלק לשני חלקים. אחד זה היכולת השיערוך שלנו, והשני זה שכנראה גם הדאטה עצמו, כלומר, הצורה שבן אדם משתנה, שמחוז הפנים שלו משתנה, כנראה מעל גיל 45 זה משתנה בצורה הרבה יותר קיצונית מאשר בגילאים שלפני. לכן זה יותר קשה לנו. וזה יהיה די מעניין לראות, אני אראה את זה בהמשך, שזה גם בא לידי ביטוי בביצועים של האלגוריתם שאנחנו נראה. הוא די מחכה את העין האנושית. עד גיל 45 הוא טוב, מ-45 ומעלה די קשה לו. אז נתקדם. זה בעיה שנעשו בה הרבה עבודות, אני חושב שגם טל עשה עבודות בנושא הזה, יש כל מיני גישות. עכשיו, אנחנו לא נהיה מאוד טכניים, אני רוצה רק לספר לכם בגדול איך אנשים מסתכלים על זה. הגישה הראשונה היא, כמו שאנחנו נתעסק בזה, זה גישה של רגרסיה. כלומר, אני נותן לכם תמונה, ואתם מנסים לשערך מתוכה מספר ישירות, והמספר יכול להיות 45, 44, 43 וחצי. הגישה השנייה היא בעיה של קלסיפיקציה. זה אומר, בוא נחלק את זה לקבוצות גיל. אני עכשיו רואה מישהו בין 40 ל-45, בין 35 ל-40, כמו בכל מיני שאלונים כאלה של חברות ביטוח או כיוצא בזה. אז יש כל מיני גישות חישוביות לגשת לעניין. כמובן שברגרסיה אנחנו נקבל כנראה מספר יותר, אם נצליח לממש את זה, כנראה מספר יותר מדויק, כי אני מכוון ישירות למספר, לא רק לזהות טווח. אוקיי? וכמו בכל מערכת עיבוד תמונה, השלב הראשון הוא לקחת ולייצג את התמונה על ידי איזשהו ייצוג מתמטי. אז אנחנו לא ניכנס יותר מדי למתמטיקה של הדברים, אבל שתבינו שכשאנחנו מודדים תמונה, או אתם מציינים תמונה בסלולרי שלכם, במצלמה שלכם, השלב הראשון שכל אלגוריתם יעשה, גם שלנו בוודאי, הוא ייקח ובבנה דבר שאנחנו אומרים לו דיסקריפטור, מייצג. אנחנו ניקח ובסוף יהיה לנו אוסף של מספרים שמייצג את התמונה הספציפית. כן, תודה. ועל זה אנחנו נדלג, זה יותר מדי להיום, לשעה הזאת גם. ואז מתחילה הבעיה של רגרסיה.
רגרסיה, אני לא אכנס לזה, לא מכנה, אני רק אסביר לכם מה הרעיון. הרעיון הוא, מי שזוכר, אני מודד משהו ואני רוצה מתוך זה לשערך מספר. אז זה למעשה הבעיה שאנחנו נרצה לפתור אותה. כלומר, אני מודד, תחשבו לצורך העניין איזושהי תמונה, ואני רוצה לשערך את הגיל. עכשיו, בעולם הכללי של עולם הלמידה, כאשר אנחנו באים לשערך בעיות אמיתיות בחיים, לצערנו, זה לא כזה פשוט. זה לא שאם אני מודד את זה, זה יוצא 5, וקצת מודד טיפה יותר, יוצא 10. העולם הוא הרבה יותר מפותל ומסובך. מה שאני רציתי רק להגיד, זה שבעולם האמיתי הדברים מאוד מסובכים, אנחנו אומרים לא ליניאריים. כלומר, במקום שיהיה קו ישר שמקשר בין מה שאני מודד למה שאני רוצה לשערך, הפונקציה נורא נורא מסובכת, מתפתלת, נעלה בין ערים וגאיות. וזה נקרא לא ליניארי, וזה סוג האלגוריתם שאנחנו משתמשים בהם. כן, ורציתי להגיד שזה המקרה הלא ליניארי. מקרה הלא ליניארי זה כאשר הדברים לא כמו מקודם, אפילו זה עובד עכשיו, שימו לב, זה לא כשהכל פשוט קו ישר ושקל לשערך אותו, אלא המידע הרבה יותר מפותל והרבה יותר מורכב לשערוך. ויש כל מיני אלגוריתמים שעושים את זה, אנחנו לא ניכנס אליהם, אבל הנקודה שאולי אם תזכרו מפה זה שבהרבה מאוד בעיות מורכבות אנחנו כן צריכים ללכת לעולמות האלה. עולמות מאוד מאוד מורכבים וגם רב ומדהים, כלומר, אני לא מודד, כמו שעושים בתיכון X ומשערך Y, ה-X שלי הוא וקטור, הוא הרבה מאוד מספרים, סדר גודל של נניח פה, מתחילים מ-60,000, יורדים ל-6,000, בדרך עוברים ב-50 מספרים, אבל מתוך ה-50 האלה אני רוצה לשערך מספר אחד שזה הגיל, התוצר זה כן מספר יחיד. אז יש לנו מתמטיקה שיודעת לעשות את זה. עכשיו, מה התכונה המעניינת שקשורה ספציפית לשערוך פנים ולתכונות ביומטריות? תכונות ביומטריות זה תכונות שמייצגות אנשים. אז מה הדבר המעניין? ראשית, שיחסית קל מאוד לשערך ג'נדר, כלומר מין, באחוזים שבסדר גודל של 98% מתוך תמונה. כלומר, אם תיתנו לי תמונה, ואני עכשיו לא מתייחס לכל המקרים שבמקום לצלם אותי ככה, מצלמים אותי ככה או ככה, אלא מידע שמסתכל לתוך המצלמה. מערכת טובה צריכה להיות ב-98-99% זיהוי, גבר אישה רק על סמך פנים. כלומר, השיער, תסרוקת, בכלל פה לא משחק תפקיד. כנ"ל, כשאנחנו מדברים על אתניסיטי, דהיינו, שחור לבן, סיני או גזעים אחרים, השחור לבן הדיוק הוא גם כן 98, ללא צבע פנים בכלל. רק לסמך המראה אפשר לעשות, זה מה שעשינו בעבודה, וגם אחרים עשו, זה לא איזו המצאה גדולה. כלומר, אנחנו, מה שאנחנו רואים זה שאם אני מסתכל על פנים, ונגיד על הקהל פה, אז יש תכונות שקל לשערך, יש תכונות שקשה לשערך. אז אנחנו בסכמה שהצענו פה, אנחנו מתחילים מתוך התכונות שקל מאוד לשערך, כמו שאמרתי, ג'נדר ואתניסיטי, ואנחנו ממשיכים הלאה לתכונה שהיא יותר קשה, שהיא גיל. כלומר, בעיקרון, כפי שאמרתי, הבעיה היא, תנו לי תמונה ואני אגיד לכם מה הגיל. כמו שכל אחד מכם, כשהוא מסתכל על אישה, הוא מתייחס בצורה שונה מאשר הוא מתייחס לגבר, מבחינת שערוך הגיל שהוא עושה בראשו, גם האלגוריתם הזה עושה את זה. שוב, למה? כי יש מבנה מסוים בדאטה, הוא לא קיים בכל סוג דאטה, הוא קיים בדאטה הזה. יש לו תכונות שקלות ותכונות שהן קשות. אז בגדול מה שאנחנו עושים, בלי להיכנס לכל הסרטוטים המעייפים האלה, אנחנו קודם כל משערכים מין ואתניסיטי, כלומר מין וגזע. לאחר מכן אנחנו משערכים, אני חושב כמו שגם הרבה אנשים, ויש פה הרבה אנלוגיות שאפשר ללמוד מהם, משערכים גיל בצורה מאוד גסה. כלומר, אני חושב שגם אם אתן לכם חלקיק זמן להסתכל באדם, אתם תדעו פחות או יותר, צעיר, מבוגר, 30, 40, 50, אם אתן לכם עוד איזה 10 שניות ואתם טיפה תתרכזו, תתעמקו, אז כנראה שתוכלו לשפר את השערוך שלכם. זה מה שאנחנו עושים פה, אוקיי? והרעיון הוא שגם במתמטיקה, כמו בחיים, אם אני ממקד את האזור שעליו אני חושב שאני מחפש את התוצאה שלי, ואני יודע שעכשיו יש לי אדם בין 30 ל-40, אז בוא נמצא בדיוק מה הגיל שלו. זה בעיה שונה מאשר, תנו לי רק את התמונה, ותגידו לי שהוא גבר ושהוא לבן, ותגידו לי מה הגיל. עצם העובדה שאני יודע עכשיו תחום יותר מצומצם, אני יכול לשפר את החיזוי. מה הסיבה? שאם אני חושב על זה מראש, אני מראש מכין מערכות נפרדות לכל תת-תחום. מכיוון שקשה מאוד לבנות מערכת שיודעת לחזות הכל. אבל אם אני אבנה מערכת שיודעת לקבל את הקלט הבא, הנה פנים, הוא בין 30 ל-35, תגיד לי כמה זה מדויק, מבחינתנו כאנשי למידה, כמהנדסים, הרבה יותר קל לבנות מערכת מצומצמת. כלומר, כל מה שאנחנו עושים פה זה לבנות אוסף של מערכות שמצומצמות לפי תתי תחומים. ואחרי זה אני אראה עוד דוגמה יותר ספציפית.
ושוב, יש לזה איזשהו תהליך, כמו שבטח ראיתם פה היום, שאנחנו עובדים היום תחת מין מעטפת שנקראת למידה. מה זה אומר? שבדרך כלל אני לא בונה איזה קופסה שחורה, תתנו לי תמונה, אני אגיד לכם מה הגיל. יש לי סט למידה. כלומר, יש לי סט של תמונות שאני יודע עליהן כל מיני תכונות, ועל סמך זה אני יכול לאמן. אני חושב שהמושג הזה זה מה שמאפיין את המערכות של היום למערכות מפני 15 שנה, אפילו 10 שנים. העובדה שאנחנו בדרך כלל מנסים ללמוד ולא לנסות לבנות קופסה שפותרת בעיה. לא, אנחנו לוקחים כלים גנריים שיודעים ללמוד מה הפתרון הטוב ומשתמשים בו. קצת על מה עבדנו, שתקבלו מושג איך אנחנו היום עושים מחקר. הדאטה-סט שאמרתי, אסף אותו פרופסור UNC שרלוט בארצות הברית, מכיל 50,000 תמונות. זה הסדרי גודל שאנחנו מאבדים דאטה. כן, יש לנו בקבוצה שלנו גריד, שזה אוסף של מחשבים, שקול ל-100 מחשבים רגילים שעובדים בו זמנית, כן? ואיתם אנחנו מסוגלים לאבד 50,000, 500,000 תמונות, זה לא מספרים שמפחידים אותנו. ואנחנו על חלק, ואז אנחנו משחקים משחק עם עצמנו. אנחנו אומרים, אוקיי, בוא ניקח חלק, ואנחנו נלמד ממנו ונאמן את המערכת, ונבדוק על החלק השני. אחרי זה מחליפים ועושים כל מיני חלוקות כאלה. אבל אנחנו מנסים לסמלץ את המצב האמיתי, שבו יש לי סט שלו אני לומד, ויש סט שלו אני בודק, וכמובן שאין ביניהם חפיפה. אחרי זה אני קצת מרמה את עצמי, כן? ואנחנו יודעים לבדוק, ויש כל מיני גישות בתחום הזה. אז מספרים של זיהוי גזע וזיהוי ג'נדר, זה מספרים מקובלים, אפשר היה גם למשוך את זה ליותר מ-97, כאילו, אצלנו לא היה טעם, אבל באמת קל מאוד להבדיל גבר מאישה וקל מאוד להבדיל שחור מלבן, רק על סמך מראה פנים, בלי צבע בכלל, בלי צבע אור. אז קצת תוצאות שתבינו עבודות קודמות ואיפה נכנסנו שם בדרך. הפוך. אז עבודות די ישנות היו באזור ה-6 שנים שגיאה. תחשב על זה כמו שגיאה ממוצעת, פחות או יותר, כן? והעבודות האחרונות התחילו לרדת לאזור ה-4. מה שהצגתי לכם כרגע נמצא באזור ה-3-8. רגע, אני אציג עבודה טיפה יותר טובה שעשינו אחר כך, אבל זה פחות או יותר השגיאה שאנחנו מגיעים. דוגמאות לשגיאות שלנו. לדעתי, אז יש כל מיני חברים כאלה כמו שאתם רואים. אני עדיין לא יודע להגיד למה טעינו. פה פשוט נראה לי ש... הפנים שלו לא ממורכזות. לא נכנסתי לפרטים הטכניים, אבל חלק מהבניית הייצוג זה למרכז את הפנים, שהם יהיו ממורכזים בתמונה. לי נראה שפה פשוט נכשלנו במרכוז של התמונה מכל מיני סיבות, אבל אני יכול להמציא תירוצים, אבל אנחנו גם טועים פשוט מדי פעם. דברים מעניינים זה להסתכל על השגיאה כפונקציה של הגיל. לכן אמרתי גם שזה נראה לי מאוד אינטואיטיבי. אז יש פה שתי סיבות למה שאתם רואים. אז תראו, השגיאה פחות או יותר מינימלית באזור גילי ה-30, והיא הולכת ועולה ככל שאנחנו עוברים את גיל 40-45. אז יש שתי סיבות, רוב הפושעים, זה כאילו הצירים, שרובם זה לא סתם אנשים, אלא repeat offenders כאלה ששוב ושוב נעצרים. רוב הפושעים נמצאים באזור גיל ה-30, כאשר זה גרף השגיאה, אני גם יודע מה הפילוג של הגילאים, כאילו בטוח ששמתי פה, כאשר עוברים את גיל 45, מספר הדוגמאות נהיה די קטן. או שהם פשוט נעלמים, או שמפסיקים להיעצר, אבל זה תכונה אחת שמקשה עלינו כאלגוריתם למידה, שיש לי פחות דוגמאות כאן, באזור הזה של 60-70, אין כמעט דוגמאות. כן? והדבר השני, כפי שאמרתי, גם הדאטה עצמו, ככה זה נראה, הוא בעצמו נהיה הרבה יותר קשה, כי יותר קשה גם לאדם שמסתכל על אדם אחר, לזהות את הגיל באזור הגילאים הזה. זה לא מעניין, זה גם מראה שאנחנו בסדר, אבל זה לא ממש משנה, זה השוואה של שגיאות שונות. אני רק רוצה להראות שוב את הקפיצה מאזור ה-45, זה מתחיל לעלות חזק מהסיבות שציינתי מקודם. ואני רוצה בשלב האחרון, השני שקפים האחרונים, כמה דקות יש? 5, יופי, אז אנחנו... לא, להפך, צריך להאריך, יש 5 דקות, נותנים לך תיקח. אז האמת היא שזה 4, אבל תראו, הרעיון הוא כזה, שכמו שאמרתי, אחד הדרכים שאנחנו חושבים עליהם היום בניתוח נתונים זה להבין שיש לנו מגבלות במה שאנחנו יודעים לעשות. כלומר, גם אלגוריתם למידה, כמו בן אדם, כמו כל אחד אחר, הוא מוגבל ביכולת שלו להתמודד עם דאטה. אז מה הדרך לעזור לו, וקצת התייחסתי לזה מקודם, זה לחלק את העולם להרבה חלקים.
ורק שתבינו מה החלוקה פה, זה כל האנשים שיש. אני מחלק אותם לגברים ונשים, כל אחד מאלה ללבנים ושחורים, ואז מי שנמצא פה זה גבר לבן. ועוד דבר שראיתם, אני חושב, מהשגיאות של השערוך של הגיל, שכנראה באזור גיל 40 האופי של הדייט המשתנה. מהסיבות שאמרתי, פחות אנשים, וגם הדייט נהיה קצת יותר קשה, כי אנשים מתבגרים יותר מהר אחרי גיל 40. אז חילקנו גם לפלוס מינוס 40. אז מי שיושב פה זה גבר לבן, גבר שחור בין פחות ל-40. מה הרעיון שמסתתר פה, וזה אולי משהו שמי שמתעניין בתחום כדאי שיזכור, שבגלל המוגבלות של אלגוריתמי הלמידה, ככל שאני אצמצם יותר את התחום שמתייחסים אליו, התוצאה תהיה יותר טובה. לבנות את החלוקה הזאת על דייט האמיתי זה יחסית קל, כי ראינו שלחלק לשחור, לבן, גבר, אישה, זה באחוזים שהם מעל 97-98%. אז ברגע שעושים את זה, מה שאנחנו מקבלים זה, פה אני קצת ידלג, לאיזשהו פרט טכני, אנחנו מקבלים שהדיוקים משתפרים בצורה משמעותית. שוב, מה הרעיון? אני מצמצם את האמצעי לתחום הרבה יותר קטן. אני לא לומד את שערוך הגיל לכל הגילאים, לכל אנשים, לא. אני לומד משערך אחד לגברים לבנים בני פחות מ-40, ועוד אחד לגברים לבנים בני מעל 40, ויש לי בסך הכל כאלה 8. ואז המספרים יורדים משמעותית, כלומר אנחנו די משתפרים, ואפשר להגיע לשגיאה שהיא באזור 2.95. אוקיי, זה כבר שגיאה שהיא כמעט באזור של העין האנושית. זה קורה גם בזיהוי פנים, עבודות גם טל עשה, גם ליאור וולף מתל אביב עשה. אנחנו מתחילים להתקרב בכל מיני תחומים לאזורים שבהם בערך זה יכול להיות של האדם, שזה די מעניין. כלומר, ולדעתי עוד אפשר, מכל מיני פרטים טכניים שאני לא אכנס להם, לחתוך פה לפחות עוד איזה חצי שנה, ככה בשיערוך, כל מיני דברים טכניים שאנחנו יכולים עוד לעשות שעוד לא עשינו. אז התוצאות נמצאות פה. כן, בבקשה. אנחנו עובדים על דייט אמיתי, כלומר. השאלה היא, בואו ניקח דוגמה, הר הבית, יום שישי, קובעים גיל. כן. האם הוא מסוגל לפלח בלי יד אדם? מי ייכנס, מי לא ייכנס? שאלה טובה. אני אגיד לך, מבחינה מעשית, מה חסר. היות ואנחנו גם עובדים עם הדייט האמיתי מלכתחילה, אנחנו לא נמצאים על תמונות, על 100 תמונות דמיוניות, אלא על תמונות אמיתיות. בדייטה אמיתי תהיה בעיה שקצת טל מתעסק בה, שזה מה קורה כשאתה מצלם אותי מפה, אוקיי? ואז יכול להיות שאם אתה צריך להכריח את הבן אדם להסתכל ישר, נגיד, בשדה התעופה בן גוריון יש מקומות שההבטחה ככה. אז עכשיו, המרחק בין אלגוריתם כזה שרץ על 50,000 תמונות למערכת זה שנה, שנתיים בדרך כלל, ניסיוני בעבודה עם התעשייה. אבל אני חשוב לי להגיד, לפחות לגבי מה שאנחנו עושים פה וגם אחרים, כולנו היום עובדים ככה, לא עובדים על איזה דייטה מדומה, על תמונות נחמדות שמישהו הביא, עובדים על דייטה אמיתי. זה תמונות אמיתיות. זה מגשוטס מארצות הברית. התמונות הן אפילו בעיניי קצת קשות, כי זה הכל פושעים. חלקם בטח משתמשים בסמים, באלכוהול, המראה פנים שלהם הוא פחות, כן, אנשים רגילים אמורים לראות בצורה יותר ברורה מהם. אצלם יש כאילו גורמים שמשפיעים על המראה פנים, כמו נגיד שימוש בסמים או צריכת אלכוהול, שלא קיימים בקהל נורמלי. אז עכשיו, אז זה שאלתך. מה שקורה בווידאו, עוד דבר שיקרה בווידאו, שבדרך כלל הרזולציה תהיה יותר נמוכה, והאיכות של התמונה תרד. אז עוד לא עבדנו עם תמונות וידאו, כי פשוט אין. הדאטה סט הזה הוא המקובל בעולם, ויש דאטה סטים ישנים של כמה אלפים מלפני נגיד 6-7 שנים. זה מ-2008 בערך. אז התשובה היא שמרחק של שנתיים, כנראה שכן אפשר לעשות עם זה משהו. בוודאי שאפשר למנוע, כנראה, נראה לי ככה, אני טיפה מפריז, למנוע מאדם בן 25 להיכנס. כלומר, אם הוא בן 50 או 45, קשה להתחייב. אבל שיכנס איזה בחור בן 25, זה כנראה שאפשר. אני חושב שזה המקום שאליו כן אפשר לדבר. כן, זהו. אבל היה כיף. רק אני אגיד הדבר האחרון, בסדר, דקה אחת נשארה לי, מבקשים ממני. אפשר את כל מה שעשינו פה, זה מתחבר לטכניקות מודרניות שנקראות Deep Learning, לא אכנס לזה, זה חלק מהרחבות. משהו שעשינו ממש עכשיו, התפרסם עוד איזה בערך כמה חודשים, וזה פשוט אותה סוג של מתמטיקה, זה שאם פה אנחנו למדנו, לשערך גיל, כלומר יש לי פרמטר ואני צריך לדעת אותו מתוך הפנים, עכשיו עשינו עבודה על איזו דמיון בין בני משפחה.
יש דאטה סט גם כן שמישהו העלה, מישהו מקוריאה, ויש תוצאות, שוב, הוא לא גדול כמו זה, הוא סדר גודל של כמה מאות, אולי 1,000 תמונות יש שם, ושם מזהים בסדרי גודל של 80% דמיון בין אבות לבנים, ואימהות ובנות, וגם אבות ובנות. שוב, מה שמעניין שם, אבות ובנים, 80% דיוק. אבות ובנות, פחות 5%. פשוט יש, זה יותר קשה, וזה גם שם, ובעיה שנגזרת מזה, שזה בדיוק אותה בעיה, זה לזהות תמונה של בן אדם על סמך תמונה שלו בצעירותו. כלומר, לדעתי, אב ובן זה יותר קשה מבן אדם צעיר, בן אדם מבוגר, אותו אדם. אז כל הסוג של הבעיות האלה, זה בעיות שבהם אנחנו, ובזה אני אסיים, אנחנו לומדים להבין מה מקשר בין תמונות פנים אחת לאחת, או אחת לאיזשהו פרמטר. אני פה הראיתי קישור בין תמונה לפרמטר, זה היה הגיל. אפשר באותה צורה גם, זה מה שעשינו לאחרונה, למצוא את המשותף בין זוג תמונות. אב ובן, אב ובת, וגם, ושוב כמו שאמרתי, אפשר בין אדם בגיל 50 לאדם, אותו אדם בגיל 30. עכשיו, בין אב לבן, שזה בערך אותם הפרשים, אנחנו רואים בערך 80% זיהוי על סטים קטנים, וזה איזשהו נושא שהתחיל להתגלגל אולי לפני שנתיים, שלוש, בתעשייה האקדמית שלנו. אותו דבר בערך אותו דבר. כן, ברגע שאתה מחליף ג'נדר, הקרוס ג'נדר הוא 5% פחות. עכשיו, אני אגיד משפט אחד מעניין, שתבין קצת איך, מה שקורה במקומות האלה, זה שבהתחלה אנשים לקחו דאטה סטים רגילים וניסו וקיבלו 95%. ומה הסתבר? שכשהם לקחו את האב ובן שהם לא בני משפחה, הם הגרילו אותם באקראי. אז למעשה מה הם הגרילו? לקחו אב לבן ובן שחור. ואז קל מאוד להבדיל ביניהם. זה קל האלגוריתם. כלומר, הסט הנוכחי שאנחנו עובדים איתו, זה כולם סינים או קוריאנים או אני לא מבדיל. אבל באמת כולם מאותו גזע. אחרת ההבדלה למעשה, אם היא הבדלה אקראית, כבר אני מגריל באופן אקראי אנשים שהם לא בני משפחה, אם הם לא מאותו גזע, אז קל מאוד להבדיל ביניהם. הבעיה הקשה היא כאשר הם כולם ממש מאותו גזע. ואז האלגוריתם מגיע ל-80%. אם אנחנו לוקחים אב ובן שמגזעים שונים, כמקרה שלילי, אז קל מאוד לזהות את זה. בבקשה. בקבוצה הקטנה, מה בכלל הקריטריונים? למה אתם מתייחסים? לאיזה פרמטרים? מה הם פרמטרים? הבנתי את השאלה שלך. בסדר גמור. אני... בבקשה. אנחנו לוקחים ייצוג, הייצוג של הפנים שאנחנו מייצרים מתוכו, הוא ייצוג שבו בכל אזור בפנים יש כמה מספרים שמתארים אותו. לכן, מה זה הפנים שלי? זה אוסף של מספרים. תחשוב עליהם כמו בהתחלה מטריצה דו-מימדית, שכל מקום יש כמה מספרים שמתארים. מבחינתי זה ייצוג. ועכשיו על הייצוג הזה אני עכשיו לומד איזה חלקים בו אינפורמטיביים לבעיה של זיהוי פנים. עכשיו אני אגיד במשפט קצר, כי כבר כועסים עליי, זה שלמשל בזיהוי פנים, תופעה מאוד יפה שרואים במאמרים, שמזהים שמה שמבדיל בין פנים על ידי אלגוריתמי למידה, זה האזורים האלה והאזורים פה ופה. למשל המצח לא מבדיל בכלל. הרקע באופן טבעי, טריוויאלי בינינו שמה שנמצא פה לא מבדיל ביני לבינך, כי זה לא חלק מהפנים, למרות שזה עדיין בתמונה. אבל מה שאלגוריתם כן מזהה כמבדיל, האזורים האלה, האלה, כאן, לא, הלחיים לא. לא, דווקא יוצא שלא, כי זה אזורים מאוד חלקים וכנראה שלא מובחנים היטב. מה שככה פשוט יוצא, לא בלמידה של אנשים, אלא בלמידה של המכונה, קצוות הפנים, קצוות האף, האזור של העיניים. אם תחשוב, זה גם המקום היחיד שבו יש לך אינפורמציה, כי הלחיים הם חלקות, אין שם אינפורמציה, אוקיי? אז אני רוצה להודות על ההזדמנות. מי שמתעניין, אתם מוזמנים לפנות, שנייה, תרשמו יוסי קלר בגוגל, ויש לי אימייל, ותרגישו חופשי, מי שמתעניין, אני אשמח לעזור. יש לכם דברים כאלה. כן, טוב, תודה רבה.